מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 31 באמצע. אובייקטיביות וסובייקטיביות, מה הן ואיך להיות אובייקטיבי? בחיים הרבה פעמים אומרים לבן אדם, תנסה להיות אובייקטיבי, אובייקטיבי, אובייקטיבי. אתה רואה את הדברים בצורה לא אובייקטיבית, תסתכל על הדברים בצורה אובייקטיבית. השאלה היא מה זה בעצם אובייקטיביות, מה המהות של אובייקטיביות וסובייקטיביות, איך בעצם בן אדם יכול להיות אובייקטיבי באמת. אובייקטיביות משמעותה היא לראות את הדברים כפי מה שהם באמת וללא נגיעות אישיות. סובייקטיביות משמעותה היא לראות את הדברים מנקודת מבט אישית בשונה מכפי מה שהם באמת. יש פה עניינים מאוד עמוקים. דבר ראשון, סובייקטיביות, קודם כל בתכלס, בן אדם לא צריך לא להיות אובייקטיבי ולא לא להיות סובייקטיבי, אתה צריך להיות אמיתי. האם מה שאתה מבין אותו, האם הוא אמיתי, כן או לא? אם זה אמיתי, מה אכפת לך אם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי? ואם אתה לא אמיתי, גם כן זה לא משנה אם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי. בתכלס, בשורה התחתונה, בן אדם צריך להיות אמיתי. עכשיו, מה יוצר בעצם, מה יוצר אצל האדם את היכולת לראות את הדברים בצורה אמיתית, כן או לא? יש פה כמה נקודות. לדוגמה, הנושא של נגיעות אישיות. ברגע שיש לאדם נגיעות אישיות, ברגע שיש לו אינטרס לפרש את המציאות בצורה מסוימת, זה בעצם גורם לו לראות את הדברים בצורה לא אמיתית, לא אובייקטיבית. למה? כי יש לו נגיעות אישיות. זה אולי בעצם הדבר המרכזי, האינטרס של האדם, או לדוגמה גם המוגבלות של האדם, חוסר היכולת של האדם לראות את הדברים כפי מה שהם, גם זה לדוגמה יוצר אצל האדם יכולת ראייה מוגבלת שהיא סובייקטיבית מוגבלת לאדם עצמו, והיא לא אובייקטיבית לפי מה שהמציאות באמת. כמו לדוגמה, הדבר הכי, אחד הדברים הכי שקריים בעולם, יש הרבה שקרים בעולם, אני אתן שני שקרים. השקר הראשון זה שקר של הכל לטובה. אנשים מעדיפים לחשוב מה יותר קל לחיות, בעולם שהם מנסים לעשות לך טוב, בעולם שהם מנסים לעשות לך רע. בעולם שהם מנסים לעשות לך טוב, ככה זה אנשים מבינים. ולכן אנשים משקרים וחושבים שהמציאות הזאת זה לטובה. הכל לטובה, הכל לטובה, טוב דרכו להיטיב, רוצים לעשות לך טוב, אל תדאג, טוב, טוב, תעמיד, תסתכל חצי הכוס המלאה, תחיובי וכו' וכו'. אבל למה זה נובע? לא בגלל שאנשים אובייקטיביים, כי מצד האמת במציאות יש טוב ורע, לא רק טוב. למה אתה אומר הכל לטובה? אם הכל היה לטובה, היו עושים רק טוב, לא עושים גם רע. זה יש טוב כדי לעשות טוב, ויש רע כדי לעשות רע. לא עשו לך רע כדי לעשות טוב. כמו שלא עשו לך טוב כדי לעשות רע, הרי אפשר להפוך, אפשר להגיד שאת הטוב עשו בכלל כדי לעשות לך רע. בכל מקרה, אנשים, בגלל שיש להם נגיעה אישית, והם רוצים להרגיש טוב, לכן הם משקרים ומנסים לשכנע את עצמם שהמציאות שלנו היא טובה. זה לדוגמה שקר ראשון, שקר סובייקטיבי, שהאדם אומר שהכל לטובה, בגלל הנגיעה האישית שלו שהוא רוצה להרגיש טוב. ועכשיו ניתן שקר נוסף. השקר הנוסף הוא בעצם גם שקר הפוך, שהאדם חושב שיש רע. למה האדם חושב שיש רע? בגלל יכולת התפיסה הסובייקטיבית שלו. האדם בשכל שלו, הקטן והמצומצם, לא מצליח להבין את המציאות, ובגלל שהוא לא מצליח להבין את המציאות, לכן התפיסה הסובייקטיבית שלו אומרת לו שיש טוב ורע. אבל אם לאדם היה שכל יותר גדול, אז ממילא הוא היה מחפש את האמת, מבין את האמת, ואז הוא היה חווה שכל המציאות שלנו היא טובה, ואז הוא לא אמר יש טוב ורע, היה מבין שזה הכל אחד. ואיך הדברים מתחברים דרך אגב? כאשר בן אדם משקר עם אינטרס אישי ואומר שהכל לטובה, הוא אף פעם לא יחפש את האמת. ואז הוא אף פעם לא יבין שלא הכל לטובה, אלא הכל טוב. שום דבר פה זה לא לטובה, הכל טוב מוחלט. אבל בגלל שאדם הוא שקרן, והוא יש לו אינטרסים אישיים שהוא רוצה להרגיש יותר טוב, אז הוא משקר ואומר שהכל לטובה, ועל ידי זה הוא לא מחפש את האמת, ועל ידי זה הוא לא מבין שהכל כבר טוב. ואם נתבונן בעיני נראה כי מצד האמת, גם בדברים שבהם נדמה לאדם שאין לו נגיעה אישית, גם בהם הראייה של אדם היא סובייקטיבית בלבד, וזאת משום שאדם מוגבל לראות ולהבין את המציאות רק באמצעות הידע האישי שלו ויכולות השכלות האישיות שלו בלבד, שהם לא בהכרח משקפים את המציאות כפי מה שהיא באמת. כפי שאמרנו, עוד פעם, יש תפיסה סובייקטיבית אישית, היא לא רק בגלל נגיעות אישיות, היא גם בגלל מוגבלות אישית של זה שתופס את המציאות. ואם נתבונן עוד בעיני נראה, כי מצד האמת, כל זמן שהאדם לא רואה את כל התמונה המלאה של כל המציאות בשלמות, הרי שהראייה שלו היא עדיין ראייה סלקטיבית וסובייקטיבית בלבד. הדבר דומה לאדם שרואה רק חלק מהפאזל, אך לא רואה את כולו. אדם כזה, גם אם הוא רואה חלק גדול מהפאזל, הרי שהוא עדיין מוגבל לפרש ולהבין את הפאזל רק לפי מה שהוא רואה. מה זאת אומרת? יש הרבה אנשים חוכמולוגים בעולם שבטוחים שהם חכמים גדולים, ומתחילים את התיאוריות והסברים וכל מיני דברים, אבל הם עדיין אף פעם לא ראו את התמונה המלאה, כמו לדוגמה שהיה מי שהיה. הרי מה המהות של המשפט
שבסיפור, ברמת הסיפור, לא משנה היה או לא היה הסיפור, אבל מה המהות של המשפט של משה שאמר לאלוהים, הרי נינה את כבודך, אני רוצה לראות אותך. מה מהות המשפט? מי זה כבודך? מה זה אלוהים? אלוהים פירושו, התמונה המלאה. משה אמר לאלוהים, אני רוצה לראות את התמונה המלאה. ומה אלוהים אמר לו? אלוהים אמר לו, לא, לא תוכל לראות את כבודי. למה? לא הראה לי אדם וחי. כל מה שאתה חי, השכל שלך מצומצם, אתה לא יכול לראות אותי. זאת אומרת שמשה לא ראה את התמונה המלאה. עכשיו, נכון שיש כאלה שיגידו ככה, ככה וככה וככה, אבל בתכלס, בשורה התחתונה, הוא לא ראה את התמונה המלאה, הוא לא הבין את הכל. שמשה אמר, עוד אין עיניי דרכך, הוא לא הבין את הכל בשורשו, לא הבין את הכל, מה לעשות? כי העובדה שהוא אמר, עוד אין עיניי דרכך, אני רוצה לדעת את דרכי האל. מי אומר אני רוצה לדעת את דרכי האל? מי שלא מבין את דרכי האל, אם אתה מבין את דרכי האל, אתה לא אומר אני רוצה לדעת את דרכיו, אתה כבר יודע את דרכיו, אלוהים לא אומר לעצמו אני רוצה להבין את עצמי. הוא מבין את עצמו, אלוהים לא אומר לעצמו אני רוצה לראות את עצמי. הוא עצמו, הוא לא צריך לראות את עצמו. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל זמן שהאדם לא רואה את התמונה המלאה בשלמות את כולה, אז גם אם הוא מבין הרבה דברים, הוא עדיין לא מבין את הכל באמת. כי הרבה פעמים, זה כמו לדוגמה מספר ארוך, שאתה יכול לראות את כל המספר, ואתה בטוח שזה מספר מאוד גדול, אבל אם תסתכל בהתחלה שלו, אתה תראה שיש שם בכלל סימן של מינוס. זה בכלל יהפוך לך את כל מה שאתה מבין על העניין. שבהקשר שלנו, אם לדוגמה משה היה רואה, ברמת הסיפור, לא משנה היה או לא היה הסיפור, ברמת הסיפור אבל, אם משה היה רואה את התמונה המלאה האמיתית של המציאות, אז בכלל כל תפיסת המציאות שלו הייתה שונה. מה זה נקרא לראות את, את, ה, את המציאות בשלמות? פירושו לדעת מה היה לפני כל מה שהיה. לראות את אלוהים, לא רק לראות את בריאת העולם במו עיניך, אלא לראות את מה שהיה לפני בריאת העולם. כשאני אומר לפני בריאת העולם, לא הכוונה לראות איך אלוהים רצה לברוא את העולם, כי זה כבר אחרי בריאת העולם. אלוהים שרצה לברוא את העולם, זה כבר נקרא אחרי הבריאה. אני מתכוון שבן אדם יראה את המציאות, מה שהיה לפני הרצון של אלוהים, שתנסה להבין מי כביכול ברא את אלוהים, דענו מה היה לפני שאלוהים בכלל רצה לברוא את העולם, מה בכלל היה לפני שבכלל נברא הסיבה הראשונה. זה בעצם נקרא לראות את התמונה המלאה, לנסות להבין מה היה לפני המפץ הגדול, מה היה לפני התחלת התהליך הראשון. ומאחר שאדם עדיין לא רואה את כל התמונה המלאה של הפאזל, הרי שהמשמעות שהוא מייחס לפאזל היא סובייקטיבית ואישית בלבד, ואין הכוונה לומר שהראייה הסובייקטיבית של אדם בהכרח שהיא לא נכונה. כי יכול להיות שהראייה הסובייקטיבית של האדם כן תואמת את הראייה האובייקטיבית של המציאות, אבל זה כן אומר שיכול להיות שאדם מפספס פרט אחד חשוב שיש בפאזל, שיכול לשנות את כל צורת ההסתכלות שלו של הפאזל. האדם צריך בשורה התחתונה להבין, כל זמן שהוא לא רואה את כל התמונה המלאה, יכול להיות שהוא מפספס משהו. עד שאתה לא מבין הכל על עצמך, מצד אמת אתה לא מבין שום דבר על עצמך, כי פתאום יכול להיות שתגלה משהו שישנה לך את כל התפיסה שלך על עצמך. לדוגמה, בן אדם מבין ומבין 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 ומבין, ואז פתאום הוא מגלה, נגיד, שאין לו בחירה, נניח. או פתאום שהוא מגלה שיש לו בחירה על כל דבר בכלל, ההפך בכלל. ואז זה משנה לו את כל התפיסת מציאות שלו, את כל התפיסה. וכל זמן שהאדם לא יודע את הכל בשלמות על כל דבר ודבר שקיים במציאות, הוא במילא לא מבין שום דבר בשלמות. ונחדד. כל זמן שיש דבר אחד כלשהו בכל המציאות כולה, שלא ברור לאדם על בוריו, הרי שעדיין הראייה של אדם היא סובייקטיבית, משום שהיא נובעת מההבנה המוגבלת של האדם את המציאות. ורק מי שאין לו שום שאלה על המציאות בשום נושא בעולם, ושהכל ברור לו ללא שום שאלה ותשובה, בגלל שהוא רואה את כל התמונה המלאה כולה מתחילתה ועד סופה, רק הוא באמת רואה את הדברים כפי מה שהם באמת, ורק הראייה שלו היא אכן אובייקטיבית באמת. מה זאת אומרת? בן אדם שיש לו תשובות לכל השאלות, הוא לא מבין את המציאות. כי בהבנת המציאות האמיתית אין לך שאלות על המציאות. אם יש לך תשובות על כל השאלות, אין לך עדיין הבנת המציאות. הבנת המציאות אמיתית פירושו שאתה בשכל כל כך גדול שאין לך שום שאלה. אבל כלפי חוץ, האנשים הטיפשים אומרים להם, הוא יש לו תשובות לכל השאלות, אבל בפועל, זה לא נקרא תשובות לכל השאלות. בשכל הגדול אין בכלל שאלה, השאלה לא מתחילה בכלל. יש תפיסת מציאות מסוימת שבה אין שום שאלה. ועד שהאדם לא מגיע לתפיסת מציאות כזאת, שבה אין לו שום שאלה על המציאות, לא שיש לו תשובה, שאין לו שום שאלה על המציאות, עד אז בעצם הוא עוד לא הבין את המציאות בשלמות, ועדיין הראייה שלו היא מוגבלת. הדבר דומה גם לאדם שרואה רק את אחד מהצדדים של המטבע. גם אם האדם רואה בשלמות את כל המטבע שיש מולו, הרי שהוא עדיין רואה רק צד אחד של המטבע, ולא את כל המטבע כולו. ולכן הראייה של האדם הזה היא עדיין סובייקטיבית ומוגבלת אך ורק למה שהוא רואה ויודע כרגע. זה כמו מטבע שיש לו שני צדדים. שני צדדים. עכשיו נגיד שאדם נגיד זה צד אחד וזה צד השני. אדם רואה צד אחד, רואה אותו בשלמות.
הוא אומר, אני רואה את כל המטבע. נכון שאתה רואה את כל המטבע, אבל אתה לא יודע שבצד השני יש את ההפך בכלל. אומרת, אם אתה לא ראית את שני הצדדים של המטבע, אתה עדיין לא ראית את המטבע. שבאנלוגיה אלינו, דרך אגב, זה אומר, אם לא ראית את מה שהיה לפני הבריאה, אז אתה לא מבין את הבריאה. אם לא ראית בשכלך את הסיבה שלפני הסיבה הראשונה, אז אתה לא מבין שום סיבה. אם לא ראית את השכל שיש מעל השכל, אז לא הבנת את השכל. אם לא ראית את הרצון של הבורא, לפני שהיה לו רצון, שזה נקרא הצד השני של המטבע, לפני שהיה לו רצון, אז אתה גם לא מבין את רצון אחר כך. כל זמן שלא ראית את כל התמונה המלאה כולה, אם לא ראית מה שהיה לפני הזמן, אז אתה לא מבין מה יש בזמן. אם לא ראית את מה שיש מחוץ למקום, אז אתה לא מבין את מהותו של המקום. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. והמשמעות היא שכל זמן שהאדם לא מבין גם את הצד השני שהפוך מדעתו, הרי שהראייה שלו היא סובייקטיבית בלבד, משום שהיא נובעת מנקודת המבט האישית והמוגבלת שלו, שלא מבינה גם את השכל של הצד השני שמנוגד לדעתו. זאת אומרת, שאם יש בן אדם אחד בעולם שאתה לא מבין אותו, לא הבנת את המציאות, שום דבר לא הבנת. אם יש שכל אחד בעולם, מחשבה אחת בעולם, תיאוריה אחת בעולם, שאתה לא מבין למה היא נכונה בשלמות, לא הבנת את המציאות. כי מצד האמת, כל הדעות השונות בעולם הם ביטויים של השלמות של המציאות. ובכל דבר בעולם יש שלמות מוחלטת, כי הכל זה ביטוי של שלמות. וכל זמן שלא הבנת למה כל הדעות בעולם, גם מי שחושב הפוך ממך, גם מי שאומר הפוך ממך, למה הוא צודק באופן מוחלט, עדיין לא הבנת שום דבר. ורק מי שמבין בשלמות גם את הצד השני שמנוגד לדעתו, רק הראייה שלו יכולה להיות אובייקטיבית באמת, משום שהוא רואה גם את הצד השני של המטבע. זאת אומרת, רק מי שמסוגל להבין למה גם ההפך הוא נכון, רק הוא באמת מבין. זאת אומרת, אם בן אדם אומר משהו, ותוך כדי שהוא אומר אותו, הוא חושב שרק מה שהוא אומר זה נכון, אז הוא עדיין לא ירד לעומק העניין. בן אדם צריך להגיע לנקודה, שבה כאשר הוא אומר משהו, הוא מבין למה גם ההפך של מה שהוא אומר זה נכון. ואז הוא חי חיים טובים, כי הסבל של האדם נוצר בגלל שהוא מגדיר דברים. מה זאת אומרת? השכל של האדם אומר לו זה טוב וזה רע. ואז הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואז הוא סובל. וכאשר האדם מבין למה גם ההפך נכון, אז זה בעצם הוא משחרר את האחיזה של הרצון שלו. במקום שהוא רוצה דווקא את הדבר הזה, הוא רוצה גם את ההפך שלו, ואז במילה הוא לא יכול לסבול. ומה היא ראייה אובייקטיבית באמת? מה זה נקרא ראייה אובייקטיבית? תשובה, ראייה אובייקטיבית באמת היא ראיית כל התמונה המלאה של כל המציאות, דיינו ראיית שני הצדדים של המטבע בלי לפספס צד כלשהו והיבט כלשהו. רק כאשר האדם רואה את כל התמונה המלאה של המציאות, רק אז הראייה שלו היא אובייקטיבית באמת. רק כאשר האדם רואה את כל ההיבטים של כל הדברים השונים, זאת אומרת, אם לבן אדם יש דעה כלשהי, והוא עדיין לא הבין את כל ההיבטים השונים של כל הדברים השונים, הראייה שלו ידע לא אובייקטיבית. רק מי שמבין את כל ההיבטים של כל האנשים בעולם על הדבר, רק אז הראייה שלו אובייקטיבית. כל מה שיש דעה אחת בעולם שעוד לא הבנת אותה, עדיין הראייה שלך היא לא אובייקטיבית, כי אתה עדיין מוגבל ליכולת התפיסה שלך. ואיך יכול האדם לגרום לראייה שלו להיות כמה שיותר אובייקטיבית וקרובה למציאות? אוקיי, בן אדם אומר, אוקיי, הבנתי, איך אני יכול לגרום אבל לראייה שלי להיות יותר אובייקטיבית? תשובה, אם נתבונן בעניין נראה כי המהות של ראייה סובייקטיבית היא התלות שלה באדם. המהות של אובייקטיביות היא חוסר התלות שלה באדם, מאחר שהיא נכונה באמת. וזה בעצם אומר שעל אדם לנסות לראות את הדברים מתוך נקודת מבט שלא תלויה בו. מה זאת אומרת? מה ההבדל בין סובייקטיביות לאובייקטיביות? כי הסובייקטיביות תלויה בך. מה זאת אומרת תלויה בך? הפירוש שלך למציאות תלוי ברצון שלך להבין, לפרש את המציאות. אתה רוצה לפרש את המציאות בצורה מסוימת, ולכן תפרש אותה ככה. זה נקרא פירוש סובייקטיבי, שהפירוש תלוי ברצון שלך. מה זה פירוש סובייקטיבי? היבט נוסף, שהוא תלוי במגבלה שלך. אם הוא תלוי במגבלה שלך, אז הפירוש תלוי בך. מה זה ראייה אובייקטיבית? ראייה שלא תלויה בך. זאת אומרת, בן אדם שרוצה שתהיה לו ראייה אובייקטיבית, הוא צריך לנסות להבין את הדברים בצורה שלא תלויה בו, שלא תלויה בשכל שלו, שלא תלויה במגבלת התפיסה שלו. ואיך בן אדם יכול להגיע לכזה דבר? ובאנלוגיה, כדי להבין את הסיבה הראשונה של כל הסיבות, חייב לצאת מחוץ לשכל. כי בשכל, אתה לא יכול להגיד שמשהו מסוים הוא סיבה של כל הסיבות, כי אתה תמיד יכול לשאול מה הסיבה שלו. אתה חייב לחשוב מחוץ לשכל כדי להבין מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. ורק אז זה אובייקטיבי, כי אז זה כבר לא תלוי בשכל שלך. לא תלוי במגבלת השכל להבין דבר ויפוחו.
ואיך בן אדם באמת יכול להגיע לראייה אובייקטיבית? על ידי חיפוש האמת. האמת היא הדרך הטובה ביותר עבור האדם להגיע לאובייקטיביות בכל תחום. ואם נתבונן בעיני נראה כי הדבר היחיד בעולם שקיומו לא תלוי בשום צורה באדם זאת האמת. האמת עצמה קיימת גם אם כל העולם התכחשו לקיומה וכל המהות של וכל המהות של אובייקטיביות היא שהיא אמיתית ולא תלויה בנקודת המבט של העולם. מה הדבר היחיד שלא תלוי באדם? האמת האובייקטיבית. האמת האובייקטיבית לא תלויה באדם. לא תלויה בו בשום צורה. האמת קיימת בכל מקרה. בכל מקרה קיימת. האם מישהו ברא את העולם? יש לזה תשובה אמיתית מוחלטת שלא תלויה במה שהבן אדם יכול להגיד. הבן אדם עד מחר יכול להגיד שאלוהים ברא את העולם, ועד מחר יכול להגיד שהעולם נברא מעצמו. מה שבא לו יכול להגיד, אבל האמת היא אחת, והיא לא תשתנה. יכול להיות שאי אפשר לדעת אותה, יכול להיות שלעולם לא נדע אותה. אבל היא לא תשתנה, האמת לא תלויה באדם. ולמה אני אומר יכול להיות שלא נדע אותה? כי החוכמולוגים שחושבים שיש להם הסברים בשכל, זה לא נקרא שהם יודעים את האמת. הם עדיין מוגבלים לשכל שלהם, הם מוכיחים, הוכחות והוכחות והוכחות לכאן ולשם. אבל זה לא אמת אובייקטיבית, כי זה הכל נובע מהשכל שלך, זה עדיין לא אובייקטיבי. מי אמר, אולי השכל שלך טועה וזה הכל הפוך בכלל? מי החליט? והרעיון הוא שמי שרוצה להגיע לראייה אובייקטיבית של המציאות בכלל ושל משהו ספציפי בפרט, עליו לחפש את האמת לגבי כל דבר. ועל ידי זה שאדם מחפש את האמת לגבי כל דבר, על ידי זה המחשבה של אדם מתחדדת ואדם מתחיל לראות את המציאות בצורה אובייקטיבית יותר. וככל שאדם מתקרב יותר על תכונת האמת, כך הוא מתחיל להיות יותר ויותר אובייקטיבי, עד שבסופו של דבר, אם יצליח האדם להתחבר בשלמות עם מידת האמת, על ידי זה הוא יוכל לראות את התמונה המלאה של המציאות בצורה אובייקטיבית באמת. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהאדם, מה זה אומר, ובפועל זה אומר, כי על האדם לחפש תמיד את האמת, וללכת לפי נקודת האמת שלו, על האדם להתבונן על עצמו ולנסות להצמד אל הערך של האמת, במקומות שבהם הוא יודע שהוא יכול להתקרב יותר אל האמת. ועל ידי זה, האדם מתקרב בכל פעם יותר ויותר אל האמת, עד שבסופו של דבר האדם מגיע להבנת המציאות כפי מה שהיא באמת. ונסכם, הדרך להגיע לראייה אובייקטיבית באמת, על ידי מידת האמת שהיא תמיד אובייקטיבית. מה זאת אומרת? מי שרוצה להגיע לאמת אובייקטיבית, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להיות תמיד אמיתי כמה שיותר. בן אדם צריך לחפש בדקות הקטנה ביותר, ברמה הרגשית. אם אתה לא מרוצה ממשהו, אל תשקר ותגיד שאתה מרוצה ממנו. תגיד אני לא מרוצה ממנו. אם רע לך, תגיד רע לך. אם טוב לך וכולם אומרים שזה רע, תגיד זה טוב. גם אם כולם אומרים לך שזה רע, אם אתה חושב שזה טוב, תגיד כולם אומרים שזה רע. אני לא יודע אם זה טוב או רע, אבל אני מרגיש שזה טוב. תגיד את האמת, אל תפחד. אם אתה לא יודע משהו, תגיד אני לא יודע אותו. אם אתה לא בטוח בשום דבר, תגיד אני לא בטוח בשום דבר. אם אתה בטוח במשהו, תגיד שאתה בטוח במשהו, אבל תהיה אמיתי בצורה מוחלטת, בצורה חולנית. כמובן שזה סובייקטיבי, אבל אם תהיה אמיתי בצורה חולנית, ברמה הסובייקטיבית, על ידי זה בסופו של דבר אתה תתחבר למסלול של האובייקטיביות, כי השאיפה של האדם אחר האמת הסובייקטיבית והאישית שלו, בסופו של דבר היא תוציא אותו מהלופ של הסובייקטיביות ותעביר אותו לתפיסה האובייקטיבית. לדוגמה, בן אדם שיקח תאריך כלשהו וישאל את עצמו מה הסיבה של הדבר הזה קורה, למה הדבר הזה קורה, למה הדבר הזה קורה, כמובן שהוא מוגבל עדיין ברמה הסובייקטיבית שלו להבין את הדבר, כי כל סיבה שהוא ייתן זה עדיין סובייקטיבי. אבל בסופו של דבר הוא יתעמק להבין את הסיבה הראשונה, והוא יבין את הסיבה הראשונה. ואז הוא יבין באמת את התמונה המלאה של המציאות ברמה האובייקטיבית. ואני אתן פה עוד נקודה אחת לגבי הנושא של נגיעות אישיות. מי שרוצה לדעת האם הוא מחפש את האמת, כן או לא, שישאל את עצמו שאלה אחת, למה אני מחפש את האמת? למה? מה הסיבה שאני מחפש את האמת? יש הרבה אנשים חוכמולוגים בעולם שמסתובבים, אומרים, אני מחפש את האמת, אני מחפש את האמת, תחפש את האמת, תחפש את האמת. אבל למה בן אדם בכלל מחפש את האמת? מה הסיבה שהוא מחפש את האמת? למה? כל אותם חוכמולוגים שאומרים שהם מחפשים את האמת, הם יוכיחו לך מה האמת, ואני יוכיח לך מה האמת. למה בכלל הם מחפשים את האמת? כשהם נולדו, הם התחילו לחפש את האמת, בן אדם נולד אומר, בוא נתחיל לחפש את האמת? לא, לא עניין אותו מה האמת, הוא עשה מה שהוא רצה, ולא עניין אותו כחוד השערה מה האמת. מה קרה שפתאום הוא התחיל לחפש את האמת? למה הוא חפש את האמת? כי היה לו רע, כי היה לו חוסר משמעות בחיים, כי הוא לא הרגיש טוב, כי לא היה לו מושג למה הוא חי, כי לא היה לו מושג למה יש רע בעולם, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא אמר, בוא נחפש את האמת. אבל למה הוא חיפש את האמת? כי הוא רצה להרגיש טוב, כי הוא חיפש משמעות. ומה זה אומר? האם הוא חיפש את האמת?
הוא אמר שהוא חיפש את האמת, נחמד מאוד שהוא אמר שהוא חיפש את האמת, נכון שהוא עשה תהליך של חיפוש אמת, אבל האם הוא באמת חיפש את האמת? לא. הוא חיפש להרגיש טוב. בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אני מחפש את האמת? ואם יש לו תשובה לשאלה למה הוא מחפש את האמת, זה אומר שהוא לא מחפש את האמת. התשובה היחידה לשאלה למה אתה מחפש את האמת, צריכה להיות כי אני מחפש את האמת. זה הכל. כי אני, למה אתה מחפש את האמת? כי אני מחפש את האמת, בלי סיבה. אם יש לך סיבה למה אתה מחפש את האמת, אז אתה לא מחפש את האמת, אתה מחפש משהו אחר, ואתה לוקח את האמת קרדום לחפור בה, כדי להגיע, להרגיש טוב, כדי להגיע לגן עדן, כדי לסדר לעצמך איזה כרטיסי כניסה למחלקה מתקדמת יותר בגן עדן, זה לא משנה. או בעולם הזה, יכול להיות שהאמת גורמת לך להרגיש יותר טוב בעולם הזה, אז אתה מחפש את האמת כדי להרגיש יותר טוב פה. אבל אתה לא באמת מחפש את האמת, אתה מחפש את תחושת הטוב שהאמת נותנת לך. ולמי שרוצה להיות אובייקטיבי באמת, צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא יחפש את האמת בשביל האמת, למען האמת, שהוא אהב את האמת למען האמת. לא שהערך העליון שלו יהיה האמת, אלא שהערך היחיד שלו יהיה האמת. כי אם האמת היא הדבר החשוב ביותר בחיים שלך, אתה עדיין לא מחפש את האמת. מי שהאמת, כל אחד שיקח רשימה של הדברים החשובים לו ביותר בחיים. אם האמת עומדת בראש הרשימה, הוא לא באמת מחפש את האמת. למה? כי יש לו ברשימה עוד דברים. כאשר יש לך עוד שיקולים ברשימה, גם אם הם נמצאים במקום המאה, גם אם תופסים לך 0.0001%, אתה עדיין לא איש אמיתי. איש אמיתי באמת זה מישהו שהשיקול היחיד שלו בחיים זה האמת או לא. מה האמת? העולם הזה הוא טוב או רע? בלי להניח הנחות שטוב דרכו לעתים, בלי הנחות, מי החליט את זה? מי החליט שאלוהים הוא טוב? אולי אלוהים הוא רע שרוצה לעשות רע, מי החליט את זה? מי החליט שמישהו ברע? אולי הכל אקראי לגמרי. מי החליט שהאקראיות זה לא לסיבה? אולי מה שנקרא אקראיות זה בכלל עם סיבה, ואנחנו רק לא מבינים את זה, ובכלל כן יש אלוהים. מי החליט את זה? בן אדם צריך לחפש את האמת כדי לחפש את האמת. וכל זמן שיש עוד דבר אחד בעולם שמעניין אותו חוץ מהאמת, אז הוא שקרן. הוא משתמש באמת כדי לשרת את שאר האינטרסים שלו. ואיך בן אדם יגיע לרמת אמת כזאת? קודם כל על ידי שלא ישקר ויגיד שהוא מחפש את האמת. תפסיק לשקר, אנשים שקרנים. הורים שמחפשים את האמת, תפסיק להגיד שאתה מחפש את האמת. אתה מחפש להרגיש יותר טוב. מה אכפת לך מה האמת? מה זין לך בכלל מה האמת? אתה רוצה לסדר לעצמך כרטיסי כניסה לגן עדן. אתה רוצה להרגיש יותר טוב פה. מה זין לך בכלל מה האמת? מה קשור אליך באמת? אתה אכפת לך מה האמת? אתה אכפת לך מה הדמיונות שלך? בן אדם שיפסיק לשקר ולהגיד שהוא מחפש את האמת, זה השלב הראשון. שלב ראשון, תפסיק להגיד שאתה מחפש את האמת. את הדמיון שלך, שאתה איש אמיתי, תוריד אותו, אתה לא איש אמיתי. מה לעשות שאתה איש אמיתי? כל אותם פילוסופים, חוכמולוגים שאומרים, תחפש את האמת, תחפש את האמת, ואז תגיע להערה. מה הם בעצם אומרים לך? שמה אתה צריך לחפש? את ההערה. לא את האמת. מה אכפת לך מהאמת? אתה רוצה את ההערה. האמת היא קרדום לחפור בה כדי להגיע להערה. אבל מה אתה מחפש? את האמת או את ההערה? מה אתה מחפש? אתה מחפש את ההערה. אז אתה לא באמת מחפש את האמת. והבן אדם צריך לחפש את האמת למען האמת. ועל ידי שאדם מחפש את האמת למען האמת, על ידי שהוא קודם כל מודע על האמת שהוא לא מחפש את האמת, תצמד לאמת כפי יכולתך. אם הבנת שהאמת היא שאתה לא מחפש את האמת, תצמד לזה. ועל ידי זה, בסופו של דבר, האדם יהיה אמיתי באופן מוחלט כמה שהוא יכול, ואז האמת הגדולה יותר, הוא יתממשק איתה, יתחבר איתה, ואז הוא יגיע לאמת אובייקטיבית, ושיהיה לכולם המשך יום אובייקטיבי באמת ובשלמות. תודה.